אוקיי, אז בואו ננסה, אנחנו עכשיו נעשה פה חור בתפוח אדמה עם הצינור. נעשה לנו פה איזשהו... וואו, מה קרה לתפוח אדמה? אנחנו נדחוף אותו עמוק בתוך הצינור. אוקיי, ממש כמו בוכנה. כן, לגמרי כמו בוכנה. נעשה קצת עם הרספרי. זה מין שמפו לשיער. מין, משהו כזה. אוקיי. ונקווה שיש מספיק חמצן בפנים וואו! כמעט הורדתי את הבחור שם.